ראיון עם שמעון נווה. ראיון מתקיים בביתו המרווח של שמעון בחדרה. התאריך הוא ה-19 בפברואר 2026. שמעון, בבקשה. אני שמעון נווה, במקור הקר, הקוף רש. נולדתי בחדרה ב-28 במאי 1948, שעה שאבי כבר היה מגויס לחטיבת גבעתי. גדלתי בחדרה, ולמעט פרקים מאוד קצרים בחיי, את רוב חיי ביליתי בחדרה, ואני כנראה אסיים אותם בחדרה. חוזר, שמי שמעון נווה, במקור הקר. עברתנו את שמנו לא אחרי שניסינו, אלא אחרי הולדת הבן הראשון שלנו, אשתי שמה גריי, חנה גריי, היא הבת הראשונה של קיבוץ מעיין ברוך, וכשבאנו להוציא אותה מבית הילדות, האחיות קצת היו נבוכות, משום שהם ראו שמות שונים. אני, בתעודות שלי קרוי הקר, שמעון הקר, והיא קרויה חנה גריי. ואז החלטנו לעברת את שמנו לנווה, ומאז אנחנו נווה. והשם הזה יחסית דבק בי מאוחר יותר, נווה. בצבא, בחלק הראשון של חיי, נקראתי הקר. היו פליטים מרומניה שברחו ב-46 מרומניה דרך הונגריה לאוסטריה ומשם לאיטליה. שהו זמן מסוים באיטליה, אבי עבד קצת בשביל ההגנה, ובשלב מסוים הם מואמסו על ספינת מעפילים שנקראת תגבורת, והיא נחתה, אני לא זוכר את התאריך המדויק, היא נחתה בחופי הארץ ונתפסה. ההורים שלי לא היו ציונים במובן, אבי היה חניך בגורדוניה. אמי שום רקע ציוני לא היה, שום רקע ציוני. אני גם לא חושב שהם עלו מסיבות ציוניות. אבי בעצם, אחרי בתום המלחמה הרוסים השתלטו על רומניה. ואבי ואמי שרדו משום שהם במהלך המלחמה היו במה שנקרא הריגת הישן. המלך שמר עליהם, על היהודים האלה, כי היהודים למשל האחרים הועברו לטרנסניסטריה והושמדו. אז הוריי שרדו. אבי היה בחור ממולח, הוא עשה מה שיהודים עושים, לוקח מכאן, מעביר לשם, מוכר לשם, לא היה לו מקצוע ייחודי, הוא היה בחור ממולח, ובשלב מסוים הוא קצת הסתבך עם הרוסים והם החליטו לברוח. הם ברחו, כמו שאמרתי לך, לטרנסילבניה, הונגריה, אוסטריה, ומשם, ברגל. ומשם עשו את כל הדרך לאיטליה, חוו לסוכנים של ההגנה, והיו זמן מה בדרום איטליה, ואז הועמסו על הספינה הזאת תגבורת, נחתו. בזמן הנחיתה של הצבא הבריטי התערב, הוא ירט את הנחיתה. אבי, כמו חלק גדול מן הגברים, אבי נולד בגלץ, ברומניה בגלץ, והוא היה איש שגדל על הדנובה, על המים, אז הוא ידע לשחות. את הגברים פינו ראשונים, אמי לא ידעה לשחות, יהודייה. ואמי נתפסה והייתה אסירה בעתלית תקופה, אחר כך הם חברו, התיישבו בחדרה, ומאז אנחנו בחדרה. תראה, חדרה בילדותי הייתה מה שנקרא מושבה. ההיקף המרחבי היה מאוד גדול, זאת אומרת, שטח השיפוט של חדרה בתור מועצה מקומית הוא ענק, היא מהערים הגדולות בארץ, יש לה שטח מאוד רחב, אבל בעצם השטח הבנוי היה מצומצם נורא, ובתחילת שנות ה-50 התחילו בעצם, הייתה ליד חדרה, הייתה מעברת פליטים שנקרא אגרובנק, זה הקניון הענק הזה מול החוף, שרואים על כביש 2. הקניון הגדול הזה יושב על מה שהייתה פעם מעברת אגרובנק. אז בשנות ה-50 התחילו לבנות בחדרה. חדרה התחילה לקלוט עלייה, אבל לא בממדים גדולים. חלק במעברה, התחילו לבנות אז את גבעת אולגה, שהייתה בעצם
מין אזור מגורים של פליטים מכל רחבי העולם, אבל בעיקר מהמזרח, זאת אומרת מרוקו, ארצות ערב, ובמזרח בנו אז שכונה חדשה שנקרא בית אליעזר, שהיום היא דבר מאוד מאוד רחב, מתוחכם, אבל חדרה בעצם הייתה מושבה. הגרעין הבסיסי של היישוב היה מתיישבים מן העלייה השנייה והשלישית, שחלקם היו בעלי אדמות ואיכרים, וחלק מחבריי בבית הספר היו מן המשפחות האלה, רוטמן, סמסונוב, למשל. חדרה הייתה יישוב, מושבה, כן, אגררית, מוקפת פרדסים. זאת אומרת, באמת הענף העיקרי של חדרה היה פרדסים עם בתי אריזה במזרח ובמערב. תחנת הרכבת היא הייתה אזור של בתי אריזה. וכמובן כל האזור הזה היה מכוסה פרדסים. אגב, התחנה גובלת באגרובנק, במעברת הפליטים הזו. היינו הולכים לנחל חדרה, היינו הולכים לנחל אלכסנדר ברגל, למכמורת. היה לנו כאן ים, וגדלנו כולנו על הים. זאת אומרת, היינו הולכים ברגל או רוכבים על אופניים לים. בחדרה חוף ים נהדר, היום מן היפים בארץ. הלכתי לבית ספר יסודי אחד, התחלתי בו וסיימתי, הוא נקרא אחד העם, בית הספר אחד העם. היו לי במהלך בית הספר 3 מורות, מורה אחת, אני זוכר, זמירה פרסבורגר, בעלה היה גם צנחן, אלוף משנה, היא לימדה אותי מכיתה א' עד ג', הייתה לי אחר כך מורה בכיתה ד' וה', ומורה שבעצם איתה עשיתי את ו', ז' וח'. הלכתי לבית ספר תיכון העיוני בחדרה, שכמובן עדיין קיים, ובעצם סיימתי אותו ב-1966. תראה, במבצע קדש אני הייתי בן 8. אני זוכר את האטימה של החלונות עם נייר דבק, אני זוכר את ההפעלה. אח של בן כיתה שלי בבית הספר היסודי נפל במלחמה הזאת. הייתה כאן משפחה בשם לוי, בחור בשם יורם לוי היה בכיתה שלי, ואחיו נפל במבצע קדש. יותר מזה, אישה ממה שנקרא האצולה החדרתית, נעמי עמלי שמה, הייתה נשואה לקצין בשם ירחמיאל עמלי, שבעצם היה הרל"ש עוזר של אסף שמחוני, ובעצם נהרג במבצע קדש. זאת אומרת, בפרטי מבצע קדש. אז תראה, מבצע קדש זה הייתה מלחמה שלנו כילדים, היא הייתה מלחמה עמומה. זאת אומרת, אברהים אל-אוול, כן? האנשים שנהרגו והיו מחדרה והכרנו, אבל לא הייתה שום תחושה, היה העניינים האלה של ההפעלה, החלונות. התגייסתי ב-14 בנובמבר 66, שזה היה 4 ימים אחרי מבצע סמוע. עכשיו, אני הכנתי את עצמי לצבא, זאת אומרת, היה ברור לי שאני אלך ליחידה של מתנדבים, אבל לא היה ברור לי מה. היו 2 דמויות ידועות בצנחנים בחדרה, אבשן צילביץ' ודני זיידל. אבל לבד, הם כמובן מבוגרים בהרבה ממני, לבד מזה... עליו כתבו בשיר השכונה. נכון, דני זיידל הצדיק. לא ממש, תראה, הלך הרוח היה אחר אז. יכולתי ללכת או לצנחנים, או לסיירת מטכ"ל, למרות ודווקא הדבר שבחרתי בו היה סיירת שקד. שקד, אז שהייתה סיירת של ביטחון שוטף, גויסו 25, 26 בחורים, זה היה הגיוס בנובמבר. המ"מ שלנו היה אמיר אמזקין, בן קיבוץ אילון. זאת אומרת, החלטתי ללכת לשקד, כי זה החברותה, זאת אומרת, החבורה שרובה מוחלט היה קיבוצניקים. אחרי הבקו"ם, המחלקה כולה סופחה לפלוגה ג' 202, גדוד 202. מפקד הפלוגה היה אמנון ליפקין, מפקד הפלוגה שלנו.
ובעצם עשינו טירונות, כולל קורס צניחה של חצי שנה. מג"ד של 202 אז היה ברזני, צבי בר, הוא היה אז המג"ד. הרס"פ שלנו היה יוסי מורנו, ג'וזף מורנו. מהפלוגה שלנו, כשאני חושב על הפלוגה, אז ככה, המ"פ נעשה רמטכ"ל לימים, וכמובן לקיבוצניקים היה יתרון על העירונים, מבחינת המוכנות הנפשית והפיזית לגיוס, ולשירות הקשה, השירות היה שירות קשה, תובעני, כן, גם פיזית וגם מנטלית. בתום הטירונות, קורס צניחה, עברנו לדרום, לבסיס של היחידה, והתחלנו את אימון הלוחם, שערך כמה חודשים. המ"מ שלי באימון הלוחם היה ביני תלמי, הבן שלהם התלמי, מקיבוץ משמר העמק. שקד לא הייתה יחידה לוחמת במובן הרגיל, זאת אומרת, היא לא הייתה מאורגנת כגדוד עם פלוגות רובעיות, פלוגות מסייעות, מיכון. הייתה פלוגה שהייתה מאורגנת לפעילות בט"ש, מערבים וסיורים, ולא היה לה ייעוד ברור. אנחנו בעצם הורדנו לאזור המישורים הגדולים, ובעצם עשינו שם סיורים, כי הפתחה הזאת הייתה פתחה שלא היה שם כוח, הכוחות רוכזו בצפון, ובעצם כל האזור של הגבול המצרי היה פרוץ, רובו היה פרוץ. אז היחידה עשתה סיורים לפני המלחמה. עשיתי בט"ש. עשינו בט"ש, אבל במובן של לא גילוי מחבלים, מה שהיינו, אלא גילוי תנועות של הצבא המצרי. ואם איזשהם כוחות מצרים הולכים לכיוונים האלה של שיזפון, אנחנו היינו אמורים ליירט אותם, אבל בעצם לא היה לנו שריון, לא היה לנו ארטילריה, לא היה לנו נשק מסייע. בעצם היו לנו התקלויות, אבל לא קרבות ממשיים. כן, היו קצת נפגעים, אבל לא משמעותי. תראה, לא היו לנו קרבות כמו שהיו בעלי מונטר, בעזה, בציר הצפוני, באום כתף. זאת אומרת, היו לנו ג'יפים, קומנדקרים וזחלמים. הנשקים התקנים של צה"ל, זה עוזי והרובה המטען, FN, מקלעונים, מגים, כן היו, אבל לא היה ביחידה נשק מסייע, לא היו בגבעות 81, לא הייתה פלוגה מסייעת בגדוד, שקד הייתה גדוד, לא היה לה פלוגה מסייעת, כי הוא לא היה צריך לעשות לחימה במובן הקונבנציונלי. הקטע הלחימה המשמעותי קרה דווקא בפאתי המלחמה. אנחנו בשבוע השני, זאת אומרת, בשבוע שעקב למלחמה, סופחנו לאוגדה של אריק שרון. הוא ריכז אותנו, רוכזנו בשדה תעופה אל-עריש, וקיבלנו משימה בעצם ליירט בעזה, בגלל התנועה המהירה של ההבקעה של הכוחות שלנו, בעזה נלכדה דיוויזיה מצרית, דיוויזיה פלסטינית, לא מצרית, דיוויזיה פלסטינית שאורגנה, צוידה, אומנה על ידי המצרים. ובעצם היה ברור לכל חייליה, לכל מי ששירת בדיוויזיה הזאת, שדמו בראשו, לאורך קו החוף, מעזה, כן, ח'אן יונס, רפיח, אל-עריש, ברדוויל, לכיוון תעלת סואץ, ניסו לברוח לכיוון מצרים. ומדובר באלפים רבים, ואריק בעצם נתן לנו משימה לחסל אותם. ובעצם עשינו פעילות של כמעט שבועיים של לחימה בצוותים קטנים, ג'יפים, הליקופטר או שניים, והיינו מזהים, הם היו חייבים לנוע לאורך קו החוף, כי שם מפלס מי התהום הוא מאוד גבוה. אז אתה חופר קצת מהר, יש מים מתוקים יחסית, ויש עצי תמר, אז הם, כי אחרת לא היה להם שום סיכוי. ואנחנו היינו מתנפלים עליהם, תופסים שטחים שולטים, לוכדים איזה קבוצה, ופשוט הורגים אותם. ופואד היה סגן, אבל הוא ניהל את החלק הזה, כי הוא היה יותר איש צבא במובן המקובל. נגמרה המלחמה, בעצם עשינו תקופות של פעילות סיור,
שוב, בסגנון בט"ש, חלק מהזמן לאורך תעלת סואץ, שם גם נפצעתי, עלינו על מוקש, וחלק בעזה, או באזורים של עזה. תחילת 68 יצאתי לקורס מ"כים בנחל, זאת אומרת, שקד היו עושים קורס מ"כים בנחל, סיימתי אותו מאוד טוב, חזרנו ליחידה לתקופה, ועשינו פעילות ארוכה מאוד בצוותים קטנים של 4 ג'יפים, סמלים כולם עם השב"כ באזור אל-עריש. היינו תופסים סיינים, היינו משתמשים בשטינקרים, עשינו פעילות של כמה חודשים באזור עזה. אז יצאתי לקורס קצינים. אני הייתי הקורס השני שעשה במצפה רמון. יוסי קסטל היה מפקד בה"ד 1 אז. הוא היה האיש והשפה. אתה יודע, קסטל היה מפקד גדוד הנחל באום כתף. הוא הסתובב כמו טווס. המ"פ שלי זה היה דמות מאוד מאוד מיתולוגית בצנחנים, אהרון אשל, ארול. איש ה-101, שמע, סייר, זאת אומרת, באמת מהגרעין הקשה של ה-101, היה איש מהמם, היה חייל יוצא דופן. סיימתי קורס קצינים וחזרנו ליחידה, ובעצם עד השחרור שלי עשינו הרבה מאוד פעילות, גם בתעלת סואץ, אז כבר הייתה מלחמה קשה עם המצרים, התשה קשה מאוד הייתה שם, וגם עשינו פעילות מאוד מאוד מוצלחת בגבול המזרחי, באזור מפעלי ים המלח. שם היו לנו כמה התקלויות ככה כבדות עם מחבלים על גב ההר הירדני, ובעצם הם היו יורדים למטה, מניחים מוקשים, מפגיזים את מפעלי ים המלח, ובעצם היו לנו כמה התקלויות שבעצם פגענו מאוד מאוד קשה ביחידה הפלסטינית הזאת. זאת אומרת, הרגנו 10 מחבלים שבאו על ג'יפ ועל טרקטור להפגיז את מפעלי ים המלח, ומאוחר יותר אנחנו עלינו על מערב שם, באזור מרץ, עלינו על מערב, שחיסלנו אותו, אבל עלינו על מערב שם. בתקופה הזאת המפקד שלי אז היה איש בשם פאצי, אמציה חן בדיוק, פאצי, שהוא היה חייל מאוד מאוד יוצא דופן. התחלתי בסוף 70, השתחררתי, הלכתי ללמוד ארכיאולוגיה וגיאוגרפיה, ואחרי שנה, מג"ד 202, חיים בנימיני, איש באמת יוצא דופן, גם בחוכמה, גם בתעוזה, גם בתחבולה, קצין יוצא דופן, בעצם ביקש ממני לחזור לגדוד 202 ולהיות מ"פ. 2 מהמ"פים הבולטים בגדוד היו איתי בקורס קצינים כשהייתי בבה"ד 1, והם זכרו אותי בתור חייל בלתי רגיל, ואז הם ביקשו ממני, שכנעו אותו, הוא שכנע אותי ובעצם חזרתי לצבא. הייתי תקופה קצרה סמ"פ של עופר כהן מאפיקים, ומיד אחרי זה קיבלתי פלוגה, הייתי מפקד פלוגה ד' פברואר 72. הייתה לי תחושה שאם אני לא מ"פ אני אחמיץ משהו. עשיתי פלוגת פברואר 72, התגייסנו ב-72, והפלוגה סיימה מסלול באפריל 73. והפלוגה התפזרה, כמו שבצנחנים, אתה יודע, חלק הולך קצינים, חלק הולך להדרכה, חלק הולך לפלוגה המסייעת, אחרי 14 חודש. אני עשיתי עוד דבר אחד, לפני שהלכתי לתפקיד הבא, הייתי מפקד, היה בצנחנים קורס שנקרא קורס קומנדו. ומ"פים ותיקים פיקדו על הקורס הזה, זה היה קורס של חודש וחצי, של פשיטות וניווטים, ופיקדתי על הקורס הזה, ואז קיבלתי את פלוגת החבלה המוצנחת, את הח"ן, מה שנקרא, פלוגת החבלה המוצנחת, והייתי בעצם מפקדה לפני 73, זמן קצר, זאת אומרת, קיבלתי את הפלוגה,
תן לי לחשוב, באזור יולי או אוגוסט, ובאוקטובר המלחמה פרצה. תראה, מי ששירת בצנחנים בתקופה של, זאת אומרת, 72-73, זה התקופה של הפשיטות בלבנון. לא רק בפתח להם, בביירות, למשל, בסוף מרץ 73, במבצע אביב נעורים בעצם היו 3 כוחות. היה כוח אחד של אהוד ברק, היה כוח אחד בפיקוד אמנון ליפקין, והיה כוח שאני הייתי בו, שפעל בפיקוד של עמוס ירון, שהיה סמח"ט, שבעצם חיבל, זאת אומרת, התנפל על מפעל לייצור נשק מצפון לצידון. זאת אומרת, בין צידון באותו לילה. תראה, אף אחד לא חשב על מלחמה במובן שפגשנו אותה באוקטובר. אבל אני נתקלתי בסיפורים שאמרו, תהיה מלחמה, ואצלכם... לא, ממש לא, ממש לא. ממש לא. יותר מזה, אני זוכר שזמן קצר לפני המלחמה היה תרגיל חטיבתי גדול, ואני כבר הייתי מפקד פלוגת החבלה המוצנחת, וזה היה תרגיל של מלחמה, אתה יודע, עם שריון, עם טנקים, וראינו הבדלים נורא משמעותיים באופן שהחטיבה התנהלה על ידי עוזי יאירי, ובאופן שבו סיפחו לנו בעצם גדוד מוקטן של טנקים לחלק מהתרגיל, והיה הבדל תאומי בין המקצועיות של הטנקיסטים ובין המקצועיות שלנו. שמע, הם היו לטעמי 2 או 3 רמות מעלינו. שוב, כשהייתי מ"פ החבלה, הסגל של החטיבה היה, עוזי היה מח"ט, עמוס ירון ואמנון ליפקין התחלפו, זאת אומרת, עמוס היה סמח"ט ואמנון בעצם נעשה סמח"ט לקראת המלחמה. המג"דים היו, דורון רובין היה מג"ד 202, מג"ד 50 היה קובי בנטל, אבל הוא נפצע ובעצם הוא לא היה במלחמה. מי שפקד על הגדוד במלחמה היה יאיר יורם שהיה סמח"ט. גדוד 890 שמפקדו היה איציק מרדכי. עוזי היה איש באמת יוצא דופן, היה אדם חריג בנוף של הקצונה של הצבא. הוא מצד אחד היה נשמה חופשית, איש עתיר דמיון, אבל בעצם הוא לא היה חייל, מה שנקרא, של צבא מקצועי. הוא היה גדל סיירת מטכ"ל, עם מלך הרוח המיוחד של אז. הוא היה יצירתי. היה נורא יצירתי, אבל לא הבין איך נלחמים בגדול. מה שהשריון, אבל יחד עם זאת הייתה בו גם סוג של ענווה כובשת, הוא היה איש ענב מאוד, הוא היה איש מאוד, היה מאוד אנושי, גם בביקורת העצמית שלו. אגב, זה מה שהוביל למותו, זאת אומרת, הוא לעולם לא סלח לעצמו. תראה, כשפרצה המלחמה, אני זוכר, אז כל התקופה שקדמה למלחמה, אנחנו בפשיטות, אנחנו חושבים שאי אפשר לעצור אותנו, אבל בעצם אנחנו לא יודעים לעשות מלחמה מול צבא רציני שהכין את עצמו למלחמה, משוריין, כבד, כמו המצרים או כמו הסורים. ובעצם כשהמלחמה, ביום שישי, שזה בעצם 5 באוקטובר, אחרי דיונים מחליטים להוציא את הפלוגה לחופש. החבלה המוצנחת, כן, הנדסה, החבלה המוצנחת. אנחנו יוצאים לחופש, וכמו שאני מגיע הביתה, אז גרנו בהרצליה, כי אשתי למדה באוניברסיטה, גרנו בקהילת ציון 11 בהרצליה, כמו שאני מגיע הביתה, הוא אומר לי, בוא תחזור. חזרתי מיד, ובעצם במהלך יום שישי אחר הצהריים, נתבקשנו לתכנן משימה של צניחה באזור סכר אסואן. היה תכנון כזה שכמובן לא יצא לפועל.
היה תכנון לחבל. האם זה רשום באיזשהו מקום, הדבר הזה? האם זה עובדה היסטורית? תראה, העובדה ההיסטורית היא ששאול מופז, שהיה מ"פ הסיירת, ואני, שהייתי מ"פ החאן, קיבלנו משימה מקצין אג"ם החטיבה, שהיה אז גיל דוד, המח"ט הנחה אותנו, עוזי הנחה אותנו, והתכוננו לפעולה הזאת. מה חשבתם, שאתם יכולים להפציץ את סכר אסואן? שוב, אתה מבין באיזה הלך רוח היינו. זאת אומרת, חשבנו שאנחנו יכולים לפגוע בסכר אסואן, אתה מבין, לצנוח. הייתה משימה הזויה, אגב, ארזנו שקי חזה, ארזנו מטענים, היינו מוכנים לצניחה בדרום מצרים, שבשבת בצהריים התבטלה. כי כבר ברור שהמלחמה, זאת אומרת, אנחנו לא שולטים בה, ובשבת בצהריים אנחנו בתל נוף, כל הפלוגה מתכנסת, אנחנו עוד, מה שנקרא, משלימים את הפירוק של המשימה שלא יצאנו אליה, כן? הצניחה בסכר אסואן. ובעצם בשבת וראשון אנחנו בתל נוף, היחידות החטיבתיות. גם בראשון. גם בראשון כעוזי, זאת אומרת, אני חושב שבראשון בלילה, שזה ה7 באוקטובר, בראשון בלילה, נכון? המלחמה, שבת הייתה... אבל אתם כבר בראשון בלילה, אתם יודעים שפרצה המלחמה ואתם מתוסכלים, למה לא קרים לכם? תגיד את זה. בעיקר מי שמתוסכל זה המח"ט. הוא יותר מתוסכל מכולם. עכשיו, המצב הוא כזה, גדוד 50 בבט"ש ברמת הגולן, הוא בכלל לא בחטיבה. הוא מחזיק מוצבים, קו מוצבים ברמת הגולן, ומי שמפקד על הגדוד זה יאיר יורם. גדוד 202 בעצם נלקח מהחטיבה, ומורד לאזור ואדי מבוק, זאת אומרת למרכז סיני. הגדוד בעצם בולם ומשמיד חטיבה ממוקנת, עם גדוד חי"ר, עם טולרים ומרגמות 81. מה שבעצם נשאר לעוזי יאירי מהחטיבה, זה היה שתי הפלוגות החטיבתיות, הסיירת והחאן, וגדוד 890. ביום ראשון בערב, והוא כל הזמן, עוזי היה לפני שהוא התמנה מח"ט, הוא היה הרעלה של דדו. והוא כל הזמן ביקש מדדו משימה. והוא חוזר, ובעצם ביום ראשון בלילה אנחנו טסים בסבבים, בשני הרקולסים, לאתור. גדוד 890 מגיע לתל נוף, שתי היחידות החטיבתיות, מפקד החטיבה, פלוגת הקשר, טסים לאתור. נוחתים באתור אין כלום. זאת אומרת, המצרים פרצו, ההבקעות הגדולות שלהם היו מצפון, אנחנו נוחתים באתור. ביום שני בבוקר, קוראים לי למפקד החטיבה, הסמח"ט, אמנון ליפקין, מתדרך, תשמע, תוציא סיוע, אנחנו לא יודעים איפה המצרים כאן. אגב, החטיבה, מה שנקרא... עירומה. זאת אומרת, אין לה רכב כמעט, אין לה נשק מסייע. יש גדוד 890, שתי יחידות החטיבתיות עם קצת כלי רכב שאספנו שם. כי היה דיווחים שבמהלך שני הלילות הקודמים, היו הרבה מאוד נחיתות של קומנדו מצרי בתוך השטח שלנו. ידענו כללית שמאמץ גדול של המצרים נעשה הרבה צפונה לנו, אבל באזור שלנו לא היה שום מאמץ רציני. בשלב מסוים דובר על זה שאולי חטיבה ממוקנת מצרית תרד דרומה, אבל זה לא קרה. קיצור, שולחים אותי לסיור, אני לוקח, אני ועוד 5 אנשים, 2 ג'יפים, ואנחנו בעצם מתחילים לנוע ממזרח לאתור. אנחנו חוצים גשר עירי, ואדי רחב כזה, כי הוודיות שם בקטע הזה הם כבר רחבים מאוד, הם נשפכים למפרץ סואץ. פתאום אנחנו רואים דמויות ונפתחת עלינו אש ממזרח. אנחנו מיד קופצים מהג'יפים ועושים במשך 20 דקות, 25 דקות הקפצת חוליות. אתה יודע מה זה?
זאת אומרת, עושים התקדמות בחוליות, 2 חוליות, 3 ו3, אנחנו מתקדמים. יש לנו מג אחד, שהורדנו אותו מהג'יפ, ועוזים, וזה מה שיש לנו. אנחנו מתקדמים, מגיעים לטווח, וכבר מזהים יותר ויותר טוב את החבר'ה, ברור לנו שהם מספרם כפול משלנו לפחות, בקטע מסוים אנחנו עושים מסתערות, מוצאים רימונים, זורקים, מסתערים קדימה, ואז 6 אנשים מרימים ידיים, ו8 הרוגים. האנשים שמרימים ידיים, היינו די עמומים מהמדים שלהם, איזה מדים היו להם, איזה נשק חדש, קלאצ'ים, RPD, אתה יודע, RPGים, לא ראינו, תשמע, זה היו נשקים חדשים, רובי צלפים, איזה רובי דרגונוף לקחנו. כשיצאתי למשימה, אמנון אמר לי, אם אתה נתקל, אין שבויים. זאת הייתה הפקודה, אתה יודע, אין שבויים. עכשיו, 6 מרימים ידיים, אני ילד טוב, אני כשמרימים ידיים, אתה לא הורג. קשרנו אותם 3 ו3 על המכסה מנוע של ג'יפים. כשאני מגיע לחטיבה, בסוף הסיור, הוא רואה אותי אמנון, וככה מחייך, אני זוכר, הוא אומר לי במילים האלה, יא קנדון, ככה הוא אומר לי, לא יכולת להרוג אותם? האם יצא לך לדבר עם השבויים ולעמוד על השכלתם? לא, שום דיבור לא היה לי. שום דיבור לא היה עם השבויים. והיינו שם עוד איזה יום, ואז בעצם, אולי קצת יותר, אני לא באמת זוכר את הפרטים בדיוק, ואז בעצם מקפיצים, כן, היה גם איזה דיבור על איזה מבצע, עוד מבצע שלא יצא, מקפיצים את מפקדת החטיבה, גדוד 890, הסיירת והחאן, מקפיצים לביר גפגפה עם הרקולס. בא הרקולס אחד וכל פעם עושה סבבים, מטיס אותנו. ככה, הסיירת ישר נשלחה לתל נוף והיא יצאה לפשיטה בסוריה. גדוד 890, אני התפניתי אחרון, הפלוגת החאן התפנתה אחרונה, גדוד 890 כמו שכונה אחת בביר גפגפה, הם קיבלו בעצם משימה לצאת לכיוון אחווה סינית, ובלי להבין, שוב, אתה רואה את עוזי מצד אחד היה אמיץ בצורה בלתי רגילה, הוא היה בחור באמת עם שאר רוח, הומניסט, שאר רוח יוצא דופן, אבל הוא לא הבין את המציאות שהוא חי בה. הוא כל הזמן רדף אחרי משימות, והוא לא הבין שהמרדף הזה מפרק לו את החטיבה, ובעצם הוא נשאר בלי כוח. יתרה מזאת, חלק מהמשימות האלה נעשו באופן פוחז, באופן, למשל היציאה לכיוון ציר הכביש, היציאה הזאת לחווה הסינית, זאת אומרת, אני יודע את זה בדיעבד, אני הגעתי, כשאנחנו נחתנו בביר גפגפה בסביבות חצות בלילה, ההרקולס האחרון הוציא אותנו, הגעתי, הלכתי לחפש, לא מצאתי אף אחד, כשהגעתי, איכשהו הצלחתי להתפלח למפקדת האוגדה שם, ואמרו לי, הם יצאו למשימה מערבה, בבוקר כמובן התחלנו לראות זה היה הקרב הזה שבעצם, ואני לא זוכר איזה תאריך זה היה, אם זה היה 15, ה-15 או ה-14 או ה-16, אני לא זוכר את התאריכים בדיוק, אבל בעצם אני זוכר את הפינוי של מה שנקרא שורדי הקרב הנוראי הזה. זאת אומרת, נהרגו בקרב הזה למעלה מ-40 אנשים. האם עוזי יאירי כבר אז הבין את גודל כשראיתי את עוזי, הוא היה כבוי? ראיתי, הוא היה כבוי, הוא גמור. אגב, הוא לא יצא מזה לדעתי. זאת אומרת, כשחזר, ואני זוכר שאמנון מאוד אהב אותי, כי הייתי חייל שלו בפלוגה ג'
אתה זוכר, פלוגה ג' נובמבר 66, והוא תמיד היה מדבר איתי, למרות שאני הייתי סרן, והוא היה סגן אלוף, הוא היה הוא אומר לי, שמע, הוא דיבר, לא היה לנו מושג מה קורה לנו. ניסינו לשרוד, ירו עלינו מכל העולם וניסינו לשרוד. ומי שהצליח, הצליח, ומי שלא הצליח, לא הצליח. ומה שבעצם הציל אפשר את החילוץ בסוף, זה היה אהוד ברק, שהיה אז אלתר גדוד טנקים עם איציק בריק. הוא זה היה גמור, שמע. ואז יום אחרי זה אנחנו מתחילים לנוע ברגל לכיוון הצליחה. זאת אומרת, בסופו של דבר, כל הסיפור הזה של הקרב הזה הוליד את הפריצה בציר הכביש, צליחה של התעלה, ובעצם אנחנו הולכים ברגל, חוצים את הגשר, את גשר הגלילים ברגל. אגב, לפני זה אנחנו חוטפים התקפה אווירית, נהרג לי חייל מקיבוץ קרמיה, והיה חייל אחד שבעצם מהירי של המטוסים בעצם נקטעה לו יד. חצינו את התעלה ברגל, התארגנו, חטפנו הפגזות, ואז בלילה של לפני שמחת תורה, אני זוכר, קיבלתי משימה לצאת ולכבוש איזשהו מוצב מצרי בצד המערבי של התעלה. כי הבנו שאנחנו בעצם מתחילים לנתק את הכוחות המצרים שנמצאים ממזרח לתעלה ממערבה. ובאמת עשינו גם אין תצה, בקושי יש מפה, קצת עם תצפיות, ואנחנו עושים בעצם תנועת לילה לכיוון המוצב הזה. בתנועת הלילה הזאת קורים שני דברים משמעותיים. אחד, אנחנו נתקלים בכוח קומנדו מצרי, הורגים אותו אבל נהרג לי חייל, זה בחור בשם דוד חורש. והדבר השני, כשאנחנו מתחילים להתקרב למוצב ממערב, אני הולך בחוד, זאת אומרת אני מ"פ, אני הולך בחוד, מאחורי הפלוגה בשני תורים, פתאום מתרומנת פצצת תאורה. אנחנו רגע קופאים במקום כי הקרקע שם הייתה חולית. מתחיל מטח ארטילרי של משהו כמו 30 או 40 דקות. לא ראיתי דבר כזה בחיי כמובן. זאת אומרת, במהלך המלחמה כבר היינו בישמעאליה, אז ראיתי הפגזות יותר קשות, אבל זה היה מטח ארטילרי מטורף, שכנראה הפעיל קטק מתוך המוצב עלינו. כשהאש נגמרת, אני קם, אני רואה את החבר'ה בחוד, אוסף את הפלוגה, אף אחד לא נשרט. אף אחד לא נשרט עכשיו, זה היה משימת הסכנה של הארטילריה המצרית, אבל אף אחד לא נפגע. ועלינו למוצב, קצת התקלויות, כבשנו את המוצב די בקלות, ואחר כך בעצם היו לנו, המצרים שלא הבינו מה קורה, במהלך הימים הבאים ניסו לעבור מצידי המוצב הזה, וכמובן אנחנו פגענו בהם. הכמות, הגיוון והדיוק, של הארטילריה. למרות ששוב, אתה אומר, היינו בתוך נקודה שהיא משימת סכנה של מוצב, שהלכנו לכבוש, אף אחד לא נפגע. למה? נשאלת השאלה למה. לדעתי משני טעמים. אחד, החול, זאת אומרת, פגזים שפוגעים בחול, האפקט שלהם עולה, ושכבנו על הקרקע, לא היה לנו שום מיגון. זה ריסוס עילי כזה, ועל הקרקע. וחלק מהפגזים פגעו בבוץ. אתה יודע, הסביבה היא דיונות ובוץ. והפגזים שקעו בבוץ, לא היה להם שום אפקט. תראה, צה"ל זה ארגון מורכב. אני עכשיו מדבר בנקודת המבט העכשווית. צה"ל עד היום זה בעיניי לא צבא מקצועי. עכשיו, להוציא כמה יוצאים מן הכלל. חיל האוויר זה... יום כיפור. חיל האוויר וצה"ל זה לא אותו דבר. חיל האוויר, אגב, חיל האוויר ביום כיפור ספג מכה קשה ביותר, אבל
לחיל האוויר, כאן אני אתן לך משהו שאחרים לא ייתנו לך. תראה, אני שנים, ונגיע כשנדבר על מה אני עשיתי בשנים האחרונות, ניסיתי להבין למה חיל האוויר התפתח, כפי שהוא התפתח, לארגון מקצועי, עם אתוס מקצועי, עם משטר מקצועי, עם חופש חשיבה וביקורת, עם תנועה של התפתחות מתמדת, גם בתורת הלחימה, גם בתפיסות, ולמה בצבא הירוק זה לא קרה? אגב, זה קרה לו יותר מאוחר, חיל הים היום, דע לך, זה צבא דומה מאוד לחיל האוויר. דומה מאוד לחיל האוויר. מבחינת איכות האנשים, מבחינת הארגון, מבחינת התפיסות, מבחינת האתוס, מבחינת אופן ההתנהלות. בחיל האוויר היו 4 4 מפקדי חיל האוויר גדולים. עכשיו אני נותן לך את פרשנותי האישית כצופה ביקורתי מאוד, שמנסה להבין את המערכת שהוא חי בה. הראשון היה עזר ויצמן. עזר לא היה בעיניי אדם חכם נורא. הוא גם לא היה קצין ברמה של דוד עברי, או ברמה של אמיר אשל, או ברמה של תומר בר. אבל מה הוא ידע? הוא היה טייס, והוא קלט משהו מחיל האוויר הבריטי, מה-RAF. וכשהוא נעשה מפקד חיל האוויר, ולדעתי הוא מפקד חיל האוויר השלישי, הראשון היה שלמה שמיר, השני היה דן טולקובסקי, ולדעתי הוא מפקד חיל האוויר השלישי. הוא בעצם בונה את חיל האוויר על הדפוסים ההתנהגותיים, הארגוניים, המבצעיים של חיל האוויר הבריטי. והוא בונה בעצם תודעה של מצוינות. חיל האוויר בונה מצוינות והוא מקפיד עליה בדרך שהוא בוחן את האנשים, מכשיר אותם, ולא משנה אם הם טייסי קרב, פקידות מבצעים או צוותי קרקע. כולם עושים לא רק את הכי טוב, אלא הם הופכים את עצמם להכי טובים, כדי לעשות את הכי טוב. ואז, אתה יודע, חיל האוויר, שוב, זה דור אחר, אז דוג פייטים, אתה יודע, זה חיל האוויר אחר. כשמלחמת יום כיפורים פוגשת אותנו, וזה אחרי, מי שהחליף את עזר, זה היה בעצם מוטי עוד. ששוב היה איש טוב, אבל זה לא בני פלד. תראה, בני פלד חווה משבר אדיר כמפקד חיל האוויר. הוא בעצם, המשבר שלו היה שהוא בעצם קיבל חיל האוויר שנתפס כארגון יוצא מן הכלל, ובעצם כשמתחילה המלחמה הוא מבין שחיל האוויר לחלוטין לא מוכן למלחמה הזאת כמו שצריך. ואני מדבר על מלחמה לא מול חיל האוויר המצרי, אלא מול ההגנה האווירית המצרית, מול הטקה, טילי קרקע האוויר. חיל האוויר סופג אבדות כבדות מאוד. המשבר השני שבני חווה, אתה יודע, צה"ל יכול מתייחס לחיל האוויר, יתייחס אז לחיל האוויר כפי שהוא יתייחס, אבל כשכוח יבשה נכנס לצרות, כולם צורכים ומבקשים שהמושים יגיעו. חיל האוויר, בני פלד נקרא בין הצורך לשמור את חיל האוויר, בשביל להשיג איתו את מה שאפשר שמקרב אותנו להכרעה, אבל לא לרוץ לכל משימה, זאת אומרת, לא לזרוק מטוסים לכל משימה. אני חושב שבני פלד היה הנהיג את חיל האוויר במשבר אולי הקשה ביותר בחייו של חיל האוויר ושל בני פלד, הוציא אותו, מה שנקרא, כפי שהוציא אותו, והתחיל מהפכה עוד לפני שהמלחמה הסתיימה. בתום המלחמה, הוא עשה מהפכה רבתי בחיל האוויר, והוא בעצם הבין שהוא לבד. זאת אומרת, כל צה"ל זה קשקוש. חיל האוויר זה מרכיב הכוח האסטרטגי הבלעדי של מדינת ישראל, והוא התחיל להשקיע מחדש בבניית המצוינות הזאת. רכש מטוסים,
בחירת טייסים, אימון טייסים, צוותי קרקע, רוח הארגון וכך הלאה וכך הלאה. ומי שהחליף אותו והמשיך את דרכו, זה כמובן דוד עברי, שהוא איש אחר לחלוטין. בני היה איש מאוד כריזמטי, מאוד בוטה, חד כמו מצ'טה. אני מאוד התיידדתי אותו לקראת ימיו האחרונים, והיו לנו הרבה שיחות. כבר הייתי משוחרר, הייתי עולה אליו לרמת השרון, לשיחות. דוד עברי לקח את חיל האוויר, באמת קפץ מדרגה במובן האסטרטגי, והגילום שזה כמובן היה התקיפה של הכור בעיראק. אבל זה סיפור שבו, שוב, חיל האוויר עושה את הבלתי אפשרי. באמת, שתי טייסות של מטוסים חדשים, שבקושי, כן, 110 ו-117, עוד בקושי מכירים אותם, כן, כן, שני מפקדי טייסות, נחומי וזאב רז. מזאב, זה בחור, הם בעצם יוצאים לתקוף, והם עושים דברים שהם כמעט בלתי אפשריים. אתה רואה איך דוד עברי, למרות שמצד אחד הוא מיסד את המצוינות בחיל האוויר, הוא מיסד אותה והפך אותה לבעצם כוח אסטרטגי, לפוטנציאל אסטרטגי, הוא לפעמים לוקח סיכונים, למשל המטוסים לקראת ההמראה, הניצים לקראת ההמראה לבגדד, מתדלקים, כי הייתה בעיה של דלק, ולא היו לנו מתדלקים אז. הם מתדלקים עם מנועים מונעים, אתה יודע, זה בלתי מתקבל על דעת. המטוסים ממראים בעצם מעבר למגבלות המשקל, דלק ופצצות. כל נץ לוקח 2 טון, 2 פצצות של טונה, זה דוד עברי. המפקד הרביעי זה אמיר אשל. אמיר ואני חברים ממש בלב ובנפש. הוא צעיר ממני, אמיר צעיר ממני. הכרתי אותו כשהוא היה סרן, טס ב-110. ושוב, עניינים של חברות, משפחה, והלכנו דרך. תראה, אמיר תמיד היה איש שהקדים את כולם בתפיסת המציאות שלו. ותפיסת המציאות זה לא לטוב ולרע, זאת אומרת להבין מה הפוטנציאל ואיך משנים את חיל האוויר או איך מארגנים אותו כך שהוא יוכל למצות טוב יותר את הפוטנציאל של הכוח שלו עבור מדינת ישראל. ובעצם אמיר עושה מהפכה בארגון המטה, בארגון חיל האוויר ללחימה, הוא הופך את חיל האוויר בעצם כוח שמפעיל מטוסים מאוישים, ולא פחות מזה מטוסים בלתי מאוישים, מה שלא היה קיים כמעט קודם. בספטמבר 2007, 6 בספטמבר 2007, תקפו את הכור בסוריה, בדיר אזור. בעצם השתתפו בתקיפת הכור 9 מטוסים. בפועל. זאת אומרת, רביעייה של רעמים, F-15I, רביעייה של סופות, F-16I, ומטוס שטס בו, מטוס חפ"ק שטס בו תומר בר. תומר בעצם חיפק ברם, במטוס F-15. הפעולה הזאת הייתה פעולת קומנדו. מה שאמיר קלט, ומפקד חיל האוויר אז לא הבין את זה, ואף אחד אחר לא הבין את זה, מי שהבין את זה קצת זה היה אהוד אולמרט, שהיה ראש ממשלה. חיל האוויר עשה פעולת קומנדו. הוא נכנס עם מפציצים שלוקחים 10 טון פצצות בהגנב, ממש באופן שהסורים לא קלטו, לא הבינו, הגיעו ליעד, זרקו את הפצצות, יצאו, אף אחד לא ידע מה היה שם. והוא החליט החלטה אסטרטגית, הוא אומר, חיל האוויר לא מחכה למלחמה. חיל האוויר נלחם כל הזמן איפה שאפשר, לא כמו צבא היבשה, הוא נלחם כל הזמן נגד הטרור, וזאת הייתה מהפכה משמעותית. תראה, אצל הרוסים מלכת הקרב הייתה ארטילריה. למרות שמי שהכריע באמת זה היו השריון הרוסי, מלחמת העולם השנייה.
המצרים, הארטילריה המצרית הייתה באמת אימתנית, יתרה מזאת, היא גם הוכיחה איזה אמטורים, איזה חובבנים אנחנו. המלחמה בגזרה הדרומית בעצם נעצרת, אני בעצם מקבל משימה, ובעצם מתחילים הדיונים על שביתת נשק, הפסקת אש, שביתת נשק. אני מקבל משימה, מקבל 2 משימות בדירוג, ששוב היו משימות עצמאיות, אבל מבחינתי זה היה, המשימה הראשונה אני מקבל עוד בעצם תוך כדי הלחימה. מזהים בעצם, ישנו יהודי שכבר לא חי, ששמו מיכה קפוסטה, שבעצם יושב לו לבד מעל סואץ באיזה מחצבה, ומסייע בייעוץ למח"ט הטנקים שנמצא שם באזור סואץ. קפוסטה מדבר עם קצחר ועם הקצינים הבכירים של פיקוד דרום, אומר, תראו, מעל סואץ יש רכס שנקרא עתקה, ואם אנחנו לא נתפוס אותו, המצרים יזמברו, הם ידפקו את הטנקים שלנו למטה בסואץ. ובעצם אני נשלח, ואני מדבר על הרכס הדרומי, כי את הרכס הצפוני תפסה סיירת מטכ"ל קודם. הרכס הדרומי מעל סואץ, אני מקבל משימה ממח"ט, קראו לו לפידות, יעקב לפידות, היה מח"ט, זה הייתה חטיבת טנקים שלל, זה היה טנקים טירנים. הוא אומר, הוא לא יודע איפה אויב, הוא לא יכול לתת לי מפות, הוא אומר, תשמע, הוא נותן לי משימה בלי להגדיר מה המשימה, הוא אומר, אני צריך שתתפוס את הרכס ותאבטח אותי. הוא אומר לי, אני לא יודע, אומרים קומנדו. אנחנו רוצים בלי מפות אפילו, זאת אומרת, יש לנו מפות בריטיות שלקחנו מהמחצבה, ואנחנו עושים מסע. אתם לא צוידתם במפות של צה"ל? לא היו מפות שכיסו את האזור הזה. ואני עושה מסע, אני מחליט ללכת לילה, להגיע לפאתי הרכס, שוב, גיליתי שלוחה ענקית, כי לטפס את הרכס בניצב אי אפשר היה, זה מצוק של מאות מטרים. בעצם הבנתי שאני צריך למצוא איזושהי שלוחה, שאם אני אאחז בה, אז אני בעצם יכול לטפס קצת מאחורה, מעל המצוק הזה של העתקה. המצוק שצופה אל סואץ. איזה גובה היה העתקה? 1,400 מטר. 1,500 מטר. יותר, משהו כזה, 1,400, 1,500 מטר. תלול? ממזרח מצוק, אבל נכנסתי בתוך ערוץ ענק. אגב, ראיתי אותו כששטנו בספינות האלה, סיפרתי לך עם חיל הים, ראיתי את המקום הזה, ראיתי, בעצם עשיתי מסע, לקחתי את הפלוגה, לקחנו פקלים, נשק, תחמושת, ושום ציוד אחר, כי היינו צריכים להיות קלים, מוכנים ללחימה הררית. הבנתי שאנחנו עשויים להילחם בהר, הבנתי שהקומנדו המצרי, כמו שראינו, הם לא פריירים. זאת אומרת, יש להם אימון פרט טוב, הם לוחמים טובים, ויש להם נשק יותר טוב משלנו. ולא לקחת אותם במה שנקרא קלי קלות. עשיתי תנועת לילה, בניווט כזה מדויק, שוב, נעזרתי קצת בקפוסטה, עשינו סיור מקדים לאתר את הכניסה הזאת, ונאחזתי, זאת אומרת, עשיתי תנועת לילה בתוך הערוץ, לא ראו אותי, ונאחזתי בשלוחה הזאת, והתחלנו לטפס עם אור ראשון. וכשאנחנו מגיעים, ובהתחלה, שוב, אנחנו נעים בתבניות לקראת מגע, כן, חוד, ופלוגה פרוסה אחורה ככה, ולאט לאט אנחנו מתחילים לעלות בגובה, ואז אנחנו מתחילים להתקל בחוליות. לא, תראה, בהעתקה לא היה כוח מבוצר. היו קצת חוליות קומנדו. הם לחמו נגדכם? הם השיבו אש? ודאי שהם השיבו, הם יורים טוב, עכשיו, הדבר שהכי מטריד אותי, תוך כדי הלחימה הזאת, ואני עושה תרובה עם הסגל. לא עם כי יש לי גוף של טירונים,
אמרתי לעצמי, מה קורה אם יש לי פצוע? זאת אומרת, איך אני מפנה את פצוע משם? אתה יודע, זה... קיצור, אנחנו נלחמים לאט לאט, יום אנחנו הולכים, זאת אומרת, מטפסים את כל... משהו כמו 2.5-3 קילומטר, זה הכל. יום שלם. יום שלם, נעים לאט, בשקט, נתקלים, מסתערים, לאט לאט. ועם לילה אנחנו מגיעים לרמה שמעל המצוק. ואז אני מגלה את הבעיה השנייה שלי. שאגב, לא היה לי נפגע, אפילו נסרט אחד לא היה. אני מגלה שני דברים כשאני מגיע להר למעלה. האחד זה הקור, מתחת לאפס, ואנחנו... גם בחרמון, אותו דבר. ואנחנו... בחרמון אותו דבר. אנחנו הולכים עם חולצות קלות. הדבר השני, אין הספקה. ואנחנו מעבירים את הלילה, אנחנו חופרים שוחות, ובעצם כל שוחה נכנסים שני חבר'ה להתחמם פשוט. שוכבים יחד בשביל להתחמם. ואני בבוקר מוריד את הסמ"פ למטה, היה לנו שם איזשהו בסיס במפעל של סואץ, במפעלים הכימיקליים האלה. והוא בעצם מארגן לבוש חם ומזון ומים. ואז אני מתחיל לחשוב איך אני בעצם מתארגן כאן להגנה, כי אני צריך להחזיק את הרכס. צריך לבנות בסיס לסיורים ולהוציא לאט לאט סיורים, פטרולים, להרחיק את המצרים. ואנחנו בעצם בימים הראשונים מעלים דרך השלוחה הזאת, אותה שלוחה שאנחנו החזקנו בה ושלטנו בה מאחורה, אבל לאט לאט אנחנו מתחילים לחשוב איך אנחנו פותרים את הבעיה באופן יותר משמעותי. ואז אנחנו מתחת לקו המצוק, מתחתנו, שוב, הייתה איזה שלוחונת קטנה, מסוקים אי אפשר היה להביא למעלה. כי כמו שהם עברו את קו המצוק, המצרים ירו עליהם סטרלות. אנחנו מגלים מתחת לקו המצוק, משהו כמו 40-50 מטר, מגלים שלוחה, מכינים אותה לנחיתה של יסעור, ואנחנו מתחילים עליה יסעור עם חרמוניות שהתחילו להגיע אז מאמריקה, עם אספקה, עם מים, עם ציוד רפואי, עם חומרי נפץ, לפוצץ עמדות בסלע, ואנחנו מבקשים שיעלו לנו מחפרון. היה לנו טרקטור יביל אוויר, ויסעור מביא אותו לשם, והוא עוזר לנו לבנות, להפוך את המקום הזה, אתה מבין, אנחנו לבד, פלוגה לבד בג'הנום, לימים אגב, היינו שם כמעט חודש וחצי, לימים מחליף אותי צבי כינור, שהיה מג"ד מילואים, כשהוא בא הוא לא האמין מה שהוא ראה, אגב עשינו גם פטרול ונתקלנו, חטפנו אש, ואנחנו בעצם מחליטים לאסוף גמלים, קפוסטה עוזר לנו, אנחנו עושים גמלים למטה, ומעלים, שוב, החבר'ה שלי מלמעלה ירדנו וניתבנו שביל, ניתבנו עם קצת פיצוצים, ועם קצת עבודה עם מקושים, בעצם בנינו שביל שבעצם סרפנטינה כזאת חתכה את המצוק עד למטה. מצאתם גמלים מקומיים? מצאנו גמלים מקומיים. אבל מה מסתבר? הגמל הוא חיה, הוא סביל נורא, אבל הוא חיה חלשה. כשהשביל הזה למעלה עם הספקה, 3-4 ימים אחרי זאת הוא לא יכול לזוז. לא למדנו את זה. ואז שוב מוצאים מסעית זיל, 2 מסעיות זיל, להביא פרדות. הבאנו פרדות מהקיבוצים בארץ, נסעו חזרה לארץ, הביאו פרדות, הביאו אותם לסואץ, והתחלנו לעלות בשביל הזה עם פרדות. ובעצם, כי שוב, מה שהטריד אותי זה פינוי הנפגעים. ולא יכולתי להסתמך רק על הליקופטרים, כי הליקופטרים לא היו זמינים, היה בלגן. הייתי צריך לבנות בעצם נתיב קצר, מהיר, בטוח, שאני יכול לפנות נפגעים מההר למטה, ואם זה קורה, במזל לא היו שם הרבה, זאת אומרת, לא הייתה שם לחימה קשה, לא הייתה שם לחימה, למרות שמדי פעם
הייתה קצת אש, היו קצת התקלויות. אז זה דבר אחד שהיה מאוד מעניין, הסיפור הזה של ההעתקה, שמבחינתי האישית זה היה איזה פרק מאלף בחיים, כי הבנתי בפעם הראשונה מה זה לוחמה הררית. העתקת האש אנחנו על ההעתקה, וכשיורדים ממנה, אנחנו הולכים לעשות משימה חדשה, שהיא פיצוץ כל בסיסי הטילים ממערב לתעלה. פשוט עשינו מה ששני גדודי הנדסה לא היו מספיקים לעשות ביום. היינו מהירים, מקצועיים נורא בעבודת החבלה. אגב, גם הרבה נורא התאמנו, היה מאגר חומר נפץ אדיר במפעלים המצרים בסואץ, והתאמנו בפיצוצים. כל הזמן התאמנו בפיצוצים. זאת אומרת, מי שלא היה על ההר והיה למטה, עשה אימונים בפיצוצים בחבלה. זה היה אירוע בלתי רגיל, כי בעצם כבר הייתה הפסקת אש, כבר לא הייתה מלחמה, גרנו בווילה על המים, תפסנו וילה על האגם, זאת אומרת, בצד המערבי של האגם, בערב היינו אוכלים טוב, ובבוקר היינו מתארגנים, הקצו לנו מהנדסים שעזרו לנו לתכנן את הפיצוצים, כי אנחנו מדברים על מבנים של 5-6 מטר בטון מזוין בסדר גודל, שתבין, היו אתרים שפוצצנו בהם 30 טון במכה, 30 טון. אתם הבאתם 30 טון חומר נפץ? עם מסעיות, היו מסעיות ענקיות, היינו יוצאים תמיד 2 ג'יפי סיור, מסעית או 2, צוות מהנדסים, צוות לוחמים שמפוצץ, ומפוצצים בסיסים. היינו עושים שוב סיורים, ממפים, מזהים את הבסיסים, בונים תוכנית עבודה, ובאמת במשך כמעט 2.5 או 3, זה היה מבצע בלתי רגיל שפוצצנו עשרות בסיסי טילים. האם יכלתם להגן על עצמכם? שום דבר. לא היה לכם, תגיד, מה לא היה לכם? כלום. ואת זה אני חרש. כלום. לא היה לכם אוזניות? איזה אוזניות, תגיד. צה"ל זה צבא של פרטיזנים, זה ברדק. אגב, יצא על זה לדעתי באיזשהו ארכיב של חיל ההנדסה, צריך להיות ספר. היה קצין, אלוף משנה מהנדסה, שניהל את המבצע הזה, ואנחנו היינו הכוח העיקרי שלו, שמו היה אביגדור, אני לא זוכר מה שמו, ולדעתי בארכיבים של חיל ההנדסה או בארכיבים של צה"ל, יצא ספר שמתאר את כל הפיצוץ. היה דבר כזה, אני זוכר שהוא אחרי הכל, נפגשנו, הוא הזמין אותי והראה לי את הספר הזה. זאת אומרת, בשלב מסוים אנחנו מתפנים חזרה, הולכים להתאמן, עושים איזה מסע גדול, ואז אנחנו מוקפצים לרמת הגולן לאיזו תקופה. בסוף 74, אני הולך לבה"ד 1, ואני עושה בעצם תפקיד ממ"ח בשתי פלוגות חי"ר. בנימין מפקד בה"ד 1. אחרי בה"ד 1 הייתי קצין אג"ם של חטיבה 55, ושם שוב היה לי מזל, יצא לי להיות עם שני מח"טים שונים, תכלית השינוי, אבל משניהם אפשר ללמוד המון מבחינה מקצועית. הראשון היה דני וולף, שהוא היה איש אמיץ מאוד ויצירתי, והאיש השני זה בעצם היה בית ספר הראשון שלי בצבא מקצועי, היה אפרים ברנד בית חרוד. אפרים היה מג"ד צנחנים מילואים הכי ותיק, והוא קיבל את החטיבה, הוא היה מח"ט המילואים הראשון של חטיבה 55. שמע, זה היה קצין, זה היה בית ספר. זאת אומרת, ביליתי איתו שנה, ושמע, למדתי כל מה שאפשר ללמוד על חשיבה ותכנון צבאי ברמה הטקטית. וגם הבנתי שפתאום קיבלתי תמונה, אפרים, ב-67, 2 גדודים של צנחנים תקפו את הארטילריה המצרית באום כתף. נחתו בהליקופטרים, גדוד אחד זה לוי חופש, מאפיקים,
הגדוד השני זה אפרים ברנד, זה המגד המקביל. שניהם היו מגדים בחטיבה 80. ואפרים, שמע, הוא עדיין חי והוא חד. שמע, זה... באמת, למדתי איך מתכננים מבצעים כמו שצריך. ואז גם הבנתי את הפערים בין צבא המילואים והסדיר. דע לך, אז המילואים היו 2 דרגות מעל. אחרי בה"ד 1 הלכתי להיות קצין אג"ם של, אמרתי לך, אפרים ברנד, 55. אחרי 55 הלכתי לפום, הייתי שנה בפום, ב-76. 75-76, אז בנינו את הבית הזה. והילד שלנו, הראשון, נולד ב-74, זאת אומרת, הילד שלי הוא בן 51, עידו, הבכור. בנינו את הבית הזה, כשהייתי בפום, ובסוף פום אנחנו כבר גרים כאן, ואנחנו בונים אותו בידיים. אחרי פום אני הולך לתקופה של 1.5 שנה להיות קצין מבצעים של פיקוד מרכז. תפקיד מעניין, אבל אין שום דבר יוצא דופן לספר. הרבה מבצעי בט"ש. משם אני הולך להיות סמג"ד בחטיבה, ב-35, ואז אני מקבל גדוד 450, גדוד המ"כים של הצנחנים. אחרי זה אני עושה תקופה של מ"פ בבה"ד 1, מג"ד בבה"ד 1, ואחרי בה"ד 1 בעצם עמוס ירון, שהוא מפקד אוגדה, היום 98, אז זה נקרא 96, אוגדת הקומנדו, הוא מבקש ממני לבוא להיות קצין אג"ם, ואני בא להיות קצין אג"ם שלו. ובעצם במשך כמעט שנה, קצת פחות, אני מתכונן למלחמה בלבנון, ל-82. ובעצם אני עושה את התכנון, והמון תכנונים, בסוף התכנון של הנחיתה בלבנון, עמוס הוא מפקד, אבל אני קצין אג"ם, אני עושה את התכנון הזה. זאת אומרת, בשפך של האוואלי, מתקדמים במשך יומיים עד לדמור, עם בעצם גדוד 202, גדוד 50 וגדוד 890, גדוד 202 נלקח מאיתנו באיזשהו קטע והולך לשריון, ל-36, ואז אנחנו עושים את ההתקפה על הדמור, שבעצם אנחנו בהתקפה הזאת עובדים עם 3 חטיבות. חטיבת הצנחנים שחוצה את הדמור, יאיה כמובן, חוצה את הדמור, לוקח את המוצבים מאחורה, ואז מתחיל תנועה בציר תגעוצת לכיוון ביירות, ברגל, עושה קרבות נהדרים, באמת יוצא דופן עם פלוגת טנקים אחת, מבית ספר לשריון. אנחנו עושים התקפה, בהתקפה הזאת, חטיבה 211, שאז הייתה חטיבת מרכבה, שמפקד עליה אלי, ומאיר דגן, שמגיע עם חטיבה 188, ובעצם אנחנו מתחילים להתקדם, הגוף העיקרי של האוגדה, עושה קרב התקדמות לאורך ציר החוף, יאיה עובד בציר תגעוצת, עצמאית לגמרי, עם קצת טנקים חיל האוויר, ואנחנו בעצם עם חטיבה 188, בשלב הזה עמוס החליט לא לעבוד עם 211, פשוט להחזיק אותם בעתודה, בית ספר למ"כים, וחטיבת גולני, חטיבה אחת, בפיקוד ארווין קדר. אנחנו בעצם עושים התקדמות לכיוון פאתי ביירות, הרבה מאוד לחימה, קרב אחד גדול, איך זה נקרא? כפר סיל, עושים התקפה על כפר סיל, שבעצם חטיבת גולני ואמירם לוין, שהוא מפקד גדוד 74, עושים שם התקפה מאוד יפה. והשלב הבא זה כבר בעצם הכניסה לביירות והקרבות בביירות. סמרוב שתילה קורה ביום שישי, אני לא זוכר את התאריך, אבל זה ערב שבת, כן? הלחימה קצת נרגעת, אנחנו שוב בתוך
אתם למעלה שם. מתכוונים בדיוק לכיוון ביירות, צפון ביירות. באים הפלנגות, באים אחר הצהריים לעמוס, מפקד האוגדה, ובעצם מבקשים שייתן להם משימה. הפלנגות זה הנוצרים. ואנחנו קצת ככה, יש לנו ספקות לגבי הדבר הזה, אבל בשלב מסוים נותנים להם איזו משימה. לקראת ערב, אין בעצם לחימה, אנחנו עם חטיבה 35, יאיה בכלל לא בארץ, הוא באמריקה בטיול. אני הולך לישון, הייתי עייף נורא, ומחליף אותי קצין אג"ם קצח"ר, שהחליף אותי כחבר, בצלאל טרייבר. אני הולך לישון, בסביבות חצות, בצלאל מעיר אותי, אומר לי, שמע, הם נלחמים שמה, הם מבקשים תאורה. אני הולך לעמוס, אומר לי, רוצים תאורה, תן להם תאורה, עזוב את זה. אני קם בבוקר, אני יורד למטה מהמבנה שגרנו בו, ישנו בו, אני הולך לעוקב, להתגלח, ופתאום אני רואה קבוצה של רופאים, שמדברים אנגלית, אנגלוסקסים, עוברת לידינו והמחסום לא נותן להם לעבור. אני ניגש ואומר לחייל במחסום, עזוב, ואני מתחיל לדבר איתם. והם אומרים לי, שמע, אנחנו יצאנו כאן ממחנה הפליטים, זוועת אלוהים, הם אומרים לי. נתתי להם לעבור, לקחתי צוות מהאג"ם, התחלנו לראות מה קרה שם. יצאנו, ספרתי לעמוס, ובעצם הסיפור התחיל להתגלגל. מי שהביא את הבשורה זה היה שר הביטחון. מדוע? כי רון בן ישי, רון, שהוא עיתונאי, הוא מגיע, ממש בבוקר, בסביבות 9-10 בבוקר, הוא מגיע למחסום, והמחסום לא נותן לו לעבור, לא נותן לעיתונאים להיכנס. אני אומר לעמוס, שמע, הוא עיתונאי, נכון שהוא משלנו, הוא רואה מה קורה, והוא מדווח לשר הביטחון, וכשעמוס שומע על זה משר הביטחון, ואז אנחנו כבר יודעים, ואנחנו רואים את הזוועות. זאת אומרת, בלי להיכנס לפרטים, אתה רואה אנשים, לא רק אנשים שחוטים, אתה רואה אנשים שיש להם על הגב צלב, שעשו אותו עם סכין, דברים. בוא נגדיר, לא זה שנגמרה המלחמה, נגמר החלק הראשון. אנחנו בעצם חוזרים לארץ, ואני בעצם, אני נשלח לגרמניה, עושה שם איזה זמן, מוחזר לארץ, רפול אומר לי בוא תיקח חטיבה, ואני בעצם מקבל את חטיבה 16. אני נהיה מח"ט... ירושלמית. כן, מח"ט מילואים. תקופה פנטסטית, באמת, הייתה תקופה נהדרת, עשיתי שם הרבה דברים, אבל לא חשוב. אחרי זה נתנו לי עוד תפקיד, תוך כדי זה הייתי מפקד מרכז נ"ט, כל הצבא קיבל טילי טאו, ובעצם התעסקתי בהכשרה. ואחרי זה הייתי מח"ט בית ספר למ"כים, החלפתי את דוד אגמון. בירוחם, וגם כן תקופה בהחלט מרתקת, מעניינת, פוריה, ואז אני נוסע לאנגליה לבית ספר למלחמה. שלחו אותי לבית ספר עם המשפחה, אנחנו עושים לשנה לאנגליה. כשאני חוזר מאנגליה, אני חוזר לחיל האוויר, ואני בעצם הופך להיות קצין הפרויקט, זאת אומרת, מי שהקדים אותי זה דורון אלמוג, אבל אני בעצם לקחתי ממנו, בנינו בחיל האוויר את המיוחדים. זאת אומרת, גדוד, היחידה שנקראת שלדג הייתה קיימת. דורון אלמוג, יחד עם אביהו בן נון, העבירו אותה לחיל האוויר ככוח קומנדו בחיל האוויר, ואני בעצם ייסדתי את הדבר הזה. כשהגעתי לחיל האוויר, הייתי בחיל האוויר שנה, ובעצם ייסדנו את מיוחדים בחיל האוויר, את הכוח המיוחד, שגם בתוך זה עשינו מבצעים, הרבה מבצעים, כולל פינוי יהודים מאתיופיה, בטיסות לילה לדרום סודן, עבודה עם המוסד, היה מרתק. באמת, גם הייתי בחלק מהמבצעים האלה. בעצם אני מקבל אוגדת מילואים,
שוב, מעניין, בתוך זה יש את המלחמה במפרץ, הראשונה, ב-91, צה"ל עסק בתכנונים, כמו צה"ל, עסק בתכנונים לפעולה במה שנקרא במדבר שבין ירדן לעיראק, לציד תק"ק. בואי נגיד לך ההפך, האם אמרתם לעיראקים תפסיקו להפגיז את רמת גן או שאנחנו לא יודעים מה יהיה? אף אחד לא אמר את זה לעיראקים, לא אנחנו. מה שצה"ל בעצם עשה כל מיני תכנונים, החל מאווירים, דרך כוח קומנדו ודרך אוגדה, גם דרך אוגדה. פעולה של אוגדה שתלך בצפון ירדן עד המדבר. זאת אומרת, התוכנית הייתה? היו תוכניות. כשהציגו אותם, ואז כמפקד אוגדה, היה פגש בחצרים עם ראש הממשלה, שבו הרמטכ"ל, דן שומרון, ואהוד ברק, סגנו, מציגים את התוכניות, ואנחנו יושבים ושמיר אומר, שמיר יושב ככה קטן שכזה, אנחנו יושבים, והוא אומר, תגידו, מה קורה אם נופל לנו מטוס שם? ואז שמיר אומר, הבנתי אתכם, ואמר, אנחנו לא עושים שום דבר, אנחנו מקבצים את התחת, תנו לאמריקאים לעשות את העבודה. בעצם מחליט להשתחרר, כי הציעו לי הצעה מאוד מפתה באוניברסיטה. השתחררתי, זאת אומרת, יצאתי לחופשת שחרור בסביבות אוגוסט או ספטמבר, די הייתי שבור זין מהצבא. איזה שנה? 91. אני במדים מ-66 עם הפסקה קצרה, זאת אומרת 25 שנה. הציעו לי באוניברסיטה מלגה מאוד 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 נדיבה, בתנאי שאני אעשה דוקטורט בשנתיים, אעשה דוקטורט ואחזור ואקים באוניברסיטה גוף של לימודים אסטרטגיים. זאת אומרת, לימוד, לא מחקר אסטרטגי. ואני מחליט זה נשבר לי מהצבא. הצבא נראה לי אז עלוב, לא מעניין, האינתיפאדות, מג'עג'עים, מדעדעים, כמו עכשיו, לא יודעים מה עושים. ואני טיפוס מאוד עצמאי, מאוד דעתן, וזה נמאס לי. ואני לוקח את ההצעה הזאת, אני נוסע לאנגליה, ואני עושה בשנתיים דוקטורט. על מה? על התורה האופרטיבית, ההתפתחות של התורה האופרטיבית. תורת המהפך, זה יופי של שאלה. תראה, ב-87 היינו באנגליה, בבית ספר למלחמה, אני מחזיר אותך 4 שנים אחורה. הבית ספר הזה הוא לא דומה לשום דבר, זה אקוויוולנטי למב"ל, אבל זה לא דומה, כי זה בית ספר רב-לאומי, יש בו משהו כמו 60 או 70 משתתפים, מכל הארצות בעולם כמעט, גם אזרחים וגם חיילים. אני הייתי איש הכי צעיר במחזור הזה, הייתי אלוף משנה, רוב האנשים שם הם גנרלים או מחזיקים בדרגה אקוויוולנטית לגנרל בשירות הציבורי, בין אם זה MI6 או MI5 או התעשייה או משרדי ממשלה. עכשיו היו אמריקאים, היו אוסטרלים, היו ערבים, אלג'יראים, מצרים, אומנים, ראש המודיעין האומני היה שם בשנה שאני הייתי, הייתה שנה מרתקת. עכשיו, אני יודע אנגלית מאוד טוב, כי תמיד קראתי אנגלית. הייתי ידוע בתור איש שקורא כל הזמן. עכשיו, עברית כבר לא היה לי מה לקרוא, ולימדתי את עצמי אנגלית. אגב, הייתי בחור מאוד לינגוויסטי. והדבר הזה, אני למשל לפני 10 שנים לימדתי את עצמי יוונית. עתיקה, אני קורא יוונית עתיקה. כי הבנתי שאני צריך לקרוא טקסטים יוונים, לא חשוב. בשבוע הראשון או השני של הקורס, בדרך כלל הקורס הזה, הקורס מתנהל, זה נקרא Royal College for Defense Studies. הוא יושב בבלגרביה, מקום הכי יקר בלונדון, בארמון. זה מין ארמון, אחד הארמונות בבלגרביה. מתכנסים בבוקר לקראת 9, שותים קפה בבר, לא לובשים מדים, לובשים חליפות,
ומגיע בדרך כלל מרצה, אנשים הכי, קיסינג'ר, המלך חוסיין, שתבין, כל העולם, אבא אבן, כל העולם ואשתו מדברים, מופיעים שם. שעה הם נותנים הרצאה, הפסקה, ואחר כך עוד שעה של שאלות, ובזה נגמר היום. עושים שם סיורים בכל העולם, טיולים, אבל לא חשוב. אחת ההרצאות הראשונות ניתנת על ידי מי שהיה ה-Chief of the General Staff של הארמי באנגליה, זאת אומרת, הרמטכ"ל של הארמי. באנגליה יש 3 שירותים, לכל אחד מהם יש Chief of the Air Staff, Chief of the General Staff, וה-Chief of Naval Operations, ראש שון, First Sea Lord. ויש מה שנקרא chairman כמו אצל האמריקאים, Chief of Defense Staff, מה שנקרא. הצ'יף של הארמי, שהיה פילד מרשל לורד בגנל, ג'ינג'י סקוטי, מגיע ונותן הרצאה. ואומר באחד הקטעים, הוא אומר, we were practicing the operational level of command. אני קם, ואני אומר לו, סר, מה זה operational level of command? אני אומר לו, מה זה? תסביר לי מה זה. והוא ככה מחייך, ומתחיל לענות לי, ואני דוקר אותו. אני אומר לו, באמת, אתה מדבר על רמות ארגון או רמות תפיסה? כי אם זה רמות תפיסה, זה הכל מדומיין, אני אומר לו. מה זאת אומרת? מלחמה מתנהלת בין עם רובים, אסטרטגיה זה הכל דמיון, זה לא דבר. החלק המעשי באסטרטגיה זה המבצעים הטקטיים, הורגים. והוא מנהל איתי שיחה, וזה מתארך ל8 או 9 דקות. עכשיו, לא היה דבר כזה, כל הפורום, הוא היה הישראלי החצוף הזה, מדבר אנגלית שוטפת, מדבר עם, והוא לא אכפת לו, הוא רץ איתי. באיזה קטע הוא מזיל לי, והוא מסכם, we will continue our discussion in the bar. בהפסקה. כשרוצים להפסקה, הוא תופס אותי, מחבק אותי, הוא היה מאוד נרגש. הוא אומר, שמע, אף קצין אנגלי יכול, אתה נתת, הוא אומר, נתת לי. ואז הוא אומר לי, תקשיב, אם אתה רוצה להבין את מה שאני לא הצלחתי להסביר לך, הוא אומר, יש בסקוטלנד, באלג'ין, גר גנרל ריטיירד, כן, בדימוס, בשם ריצ'רד סימפקין, סקוטי, שהוא בעצם פיתח את הדבר הזה דרך לימודים רוסים. הוא למד רוסית, והוא דרך חקירה של תורת המערכה הרוסית, הוא בעצם פיתח את הדבר הזה. אני מציע להיפגש איתו. איך ב-RCDS אתה פוגש מישהו שאתה רוצה? אתה הולך לספרן, שהוא סגן אלוף ריטיירד מהנייבי, אתה אומר לו, ביני, אתה יכול לסדר לי פגישה עם ריצ'רד סימפקין. אחרי יום הוא חוזר אליי, כן, אתה יודע, זה לא, אין שם סטאפ גדול. הוא חוזר אליי והוא עושה. הוא אומר לי, יש לי 2 בשורות, אחת רעה, אחת טובה, מה אתה רוצה קודם, כמו שהאנגלים אומרים. אני אומר לו, תן את הרעה. אז הוא אומר, שמע, יש לו סרטן סופני בראש. אבל הבשורה הטובה, הוא אומר, היא נחלק ל2. הוא בא לטיפולים כימותרפיים בלונדון, בקינגס קולג', בבית חולים, והוא ישמח לפגוש אותך. אנחנו קובעים 2 פגישות בספיישל פורסס קלאב, בנייטסברידג', אתה מכיר, זה הרחוב הכי פלצני בלונדון, הרודס, וזה. אנחנו קובעים פגישה במועדון של הכוחות המיוחדים, SAS, Special Air Service, הקומנדו הבריטי. בקיצור, הוא פוגש אותי, ואנחנו עושים 2 שיחות של 4 שעות. ובמהלכם הוא גם מנסה להסביר לי את העניין, והוא גם אומר לי, תקשיב, הוא היה חבר נורא טוב של טליק, של ישראל טל. כי הוא היה בין המפתחים של הטנק צ'יפטן, הוא היה אחד המהנדסים שפיתח את הצ'יפטן. אז הוא אומר לי, תקשיב, אני רואה שאתה סקרן,
אני רואה שהדבר הזה מעניין אותך, ואני רואה שהדבר הזה הוא מה שנקרא למידותיך האינטלקטואליות. מה אני מציע לך? תלמד רוסית, ותמצא את הדרך להגיע לדבר הזה. עוד בהיותי בלונדון, אני מתחיל ללמוד רוסית. חוץ מהזה, אני לומד רוסית. ובעצם אני רוכש יכולת לקרוא ולכתוב רוסית. לא לדבר, אבל לקרוא ולכתוב. אנחנו חוזרים לארץ, אז אני הולך לחיל האוויר, שהוא מחזיר אותך. אני זוכר, אני חוזר לארץ, שנה אני בחיל האוויר, מקים את המיוחדים, ואחרי זה מקבל אוגדה, ואחרי זה מחליט להשתחרר, לעשות בתור דוקטורט. אני יודע, אתה מבין איך זה? אני יודע מה אני הולך לעשות. ובעצם, כשאני בא לאנגליה, לקינגס קולג', ואני בעצם נפגש עם ראש התוכנית, פרופסור מאוד ידוע, כתב המון ספרים, פרופסור מאוד ידוע בעולם, פרידמן, לורנס פרידמן, סר לורנס פרידמן, אני אומר לו, אני רוצה לחקור את הסיפור הזה, אני רוצה לכתוב על זה ספר. הכותרת היא מה שנקרא, תראה, במושגי, זה היישום של מה שנקרא תפיסת המערכות, או הפרקסיס של מערכות למבצעים צבאיים, או לחשיבה ולמבצעים צבאיים. זה מה שנקרא התורה האופרטיבית. שוב, אבל אתה יודע, שעושים עבודת דוקטורט, אתה ממלא איזה משבצת ריקה שעל זה עוד לא חשבו. אז מה, תורות לחימה כאלה או אחרות? תראה, מה שאני עשיתי בעצם, הצלחתי להסביר את זה באופן שהרוסים לא הסבירו את זה, ובמערב אף אחד לא הסביר את זה. זאת אומרת, הספר שלי בעצם ניגש לכל העניין הזה מהבחינה המטה-קוגניטיבית, מהבחינה של החשיבה, ולא, המבצעים זה הדבר פחות חשוב, אני גם לא התעסקתי בזה, אלא בעצם ניסיתי להבין איך מפקדים בכירים צריכים לחשוב, בכדי להתמודד עם האתגרים של מציאות שמשתנה כל הזמן, כמעט בכל מובן, בכל ממד. רובם תמיד מועדים לחשוב ארכאית, לחשוב ישן, לחשוב את מה שהם יודעים. מה שאתה יודע זה לא בהכרח מה שבעצם יאפשר לך להבין את המציאות שאתה חווה ואתה מנסה להבין. עכשיו זה האתגר, זה בעצם פחות או יותר, הספר יצא, הוא היה בום עולמי, זאת אומרת הוא נכתב באנגלית, כתבתי, הדוקטורט שלי הוא באנגלית, אני יכול להראות לך אותו. לימים אחרי הדוקטורט, אמנון היה רמטכ"ל, ובעצם הקמתי ארגון שניסה לטפל בחשיבה של הקצונה הבכירה. זה החזיק, זה עבד עם המון קשיים, הקשיים היו קשיים מה שנקרא מוסדיים, המוסד לא רוצה להתעסק עם שום, עזוב אותי עם דברים, מה זה לחשוב, אנחנו יודעים מה לעשות. כשחלוץ מתמנה לרמטכ"ל זה מתפוצץ, אני עוזב, אני נוסע לעבוד באמריקה, אני עובד באמריקה כמעט 9 שנים בשביל הממשלה האמריקאית, אני עובד בטאפה, בפיקוד הכוחות המיוחדים. אבל שוב, לא מבצעים, שלא תחשוב, לא סכינאות, חשיבה, אני עובד באסטרטגיה. שזה היה מאוד מעניין, שוב, יחסים עם האוסטרלים, יחסים עם הגרמנים, יחסים עם הסינגפורים, לא חשוב. ובשלב מסוים, הטומטומים מבקשים ממני לחזור לארץ, ב-2014. ואני חוזר לארץ, ואני מנסה להקים את זה מחדש, באופן אחר. אני שוב לא רוצה להיכנס לפרטים. וגם כאן נכשלתי, כמו שנכשלתי. זאת אומרת, התיאוריה היא נהדרת, אבל היא לא מתאימה לארגון. הארגון הזה לא, הוא יודע איך לחשוב. אז אני לפני שנה מתפטר. זאת אומרת, הבנתי שאני עושה גננות, אני מסיע את אשתי. תראה, אני עושה כמה דברים בספורט. שוב. אני רוכב שטח, אבל לא סינגלים. אני רוכב שטח, יש לי אופניים עם זנב קשיח. אני רוכב מהר,
לבד? ומהבחינה הזאת, הסביבה כאן היא פנטסטית. כן. אתה יוצא מהבית, 10 דקות, יש לי אופניים. אתה לא רוכב לבד או שאתה עם קבוצה? לבד. אני לא יכול לרכב בקבוצה, מבלבלים לי את המוח, מדברים. אני רוכב 30, 40. תראה, כשהתחלתי לרכב לפני 10 שנים, קצת יותר, הייתי רוכב 70 קילומטר. היה לי מסלולים כאן בעמק חפר. היום אני רוכב 30, וזה יפה. זאת אומרת, אני עושה את זה בשעה וחצי, קצת יותר. יש לי אופניים נהדרות מטיטניום. איתי זה האופניים שלי. אני עושה עוד דבר שנקרא ג'יירוטוניק. תראה, אני הייתי איש עם כושר יוצא דופן. זה היה ידוע. אבל עשיתי את כל השטויות האפשריות. ובעצם, כשאתה מגיע לגיל 70 פלוס, אתה מתחיל לגלות את הטעויות שעשית. אני עדיין, יש לי למשל כושר אירובי, שאני מכה אנשים בני 20. אני יכול לרוץ, אבל הברכיים שלי הרוסות, הכתפיים שלי הרוסות. אתה מבין, הגוף, זאת אומרת, הראש שלי עובד נורא טוב, אבל הגוף שלי הופך להיות סוג של חובה, למרות שאני יכול לעבוד בגינה 6 שעות. ברצף, רק שותה מים. יש בחורה שעושה דבר שנקרא ג'יירוטוניק. שזה, תסתכל בנט מה זה. זה פעילות, היא לימדה אותי לשלוט בגוף שלי. לנשום. זה שילוב של יוגה ופילאטיס, בשפה ממזרית. זה פרקסיס שהמציא אותו רקדן הונגרי בשם יוליו אורבט, הוא מיליונר היום. אני הייתי כמעט כל יום שעה אצלה. היא בת גבעת חיים מאוחד, עופר ארזי, הוריה הם בקיבוץ גבעת חיים. היא גרה בחוגלה, והיא לימדה אותי לשלוט בגוף, לפעול הרמונית, לפעול מערכתית, לנטרל את הכוח, לא להפעיל כוח, להפך, לייצר תנועה, ואני אדם חסר קואורדינציה, אני כמו קוף, מטומטם לגמרי, מאמין בכוח ומהירות. והדבר הנוסף אני עושה, אני שוחה קצת, אני שחיין חרה, אבל אני שוחה שוב, אני שוחה 2 קילומטר בלי בעיה, אבל חרה. מהר אבל חרה. ואני עושה פעילות נוספת. כמו שאני אומר, החיים שלך ממשיכים. כן, החיים ממשיכים. תראה, יש לי אישה שהיא תסתכל אחר כך, בדקת? לא, נדבר רגע. יש לי אישה, שמע, אני התברכתי בזה שיש לי אישה, אין פשוט אנשים כאלה, לא רק מבחינת הרמה האינטלקטואלית שלה, היא פרופסור, היא הייתה דקן באוניברסיטה, היא מהפכנית, אבל היא גם הומניסטית, היא מענץ', היא בן אדם עם compassion, אני קצת, אתה יודע, חמור כזה. והיא די גרמה לי להשתנות, עכשיו גם היא בפנסיה והיא מבשלת, היא כל יום שואלת אותי מה אתה רוצה והיא מבשלת לי, היא מבשלת מכוננת, עושים פה ארוחות מטורפות. ששמה לפני נישואיה היה גריי, היא בת להורים שעשו עלייה מאמריקה ב-47 והיו הקבוצה, הגרעין שהקים את קיבוץ מעיין ברוך. היא בעצם הילדה הראשונה שנולדה בקיבוץ מעיין ברוך. והוריה לימים, אחרי איזו תקופה, חלק מהאנשים שהקימו את הקיבוץ עזב והם הקימו מפעל בחדרה, הם היו מהנדסים כולם. קבוצה של אנגלוסקסים, הם היגרו לחדרה, הקימו מפעל שנקרא מכניקו, אביה בעצם היה ממנהלי המפעל הזה, אחר כך עובד לתעשייה האווירית וככה לבגל. את אשתי חנה גריי, הכרתי בכיתה א' בבית ספר יסודי, בחדרה, בבית ספר יסודי אחד העם בחדרה, בכיתה א'. זאת אומרת, אנחנו מכירים 72 שנים. התחתנו, תראה, בעצם נעשינו זוג בכיתה י"ב, והתחתנו ב-69
כשהיא מדחית בבת 12 ואני מ"מ בסיירת שקד. היו 4 ילדים. הראשון, הבכור, שמו עידו, עם א' בסוף, כמו שכותבים במקרא, בתנ"ך, עידו. עידו הוא קיבוצניק, הוא גר בקיבוץ העוגן, בבחירה, הוא הייטקיסט, הוא מהנדס תוכנה, גם אשתו היא בהייטק, והם בחרו, שוב, בגלל שהוא היה שחיין, הוא היה שחיין ברמה הלאומית, היה בנבחרת ישראל, המיליה שלו היה קיבוצניקים, והוא רצה לגור ולגדל את הילדים בקיבוץ, יש להם 2 בנים, אחד בן 16, עומרי, הצעיר יובל בן 8, גרים בקיבוץ העוגן, ביתי השנייה, רותי, היא אחות בכירה בטיפול נמרץ באיכילוב, יש לה בן זוג, היא בזוגיות, היא בת 49, עידו נולד ב-74, רות ב-76, אין לה ילדים. ביתי השלישית, חמוטל, היא שף קונדיטור, כי היא אחד הקונדיטורים הטובים בארץ, היא למדה בפריז, יש לה 2 ילדים. הבכור, גור, בכיתה י"א, והבת בכיתה ט'. היא השלישית. הבת הרביעית שלי, ימימה, המכונה ג'מה, היא נשואה לעומר בן גל, הם גרים בפריז, היא עוסקת בחינוך, הוא שף ועכשיו הוא מנהל פרויקט פודטק גדול באירופה, זאת אומרת, והם גרים בפריז עכשיו. 4 ילדים, ויש לנו 4 נכדים, עומרי ויובל, גור ואסיה. אנחנו סבא וסבתא במשרה מלאה. גם, תראה, קודם כל הדמות הפטריארכלית עבור הנכדים זה הסבתא, זה לא הסבא. היא בעצם הדמות המחנכת, הדמות, אבל היא גם מאכילה, מוטרפים על האוכל שלה. היא גם עוזרת בלימודים, בכל מה שאפשר. סבא הוא נהג, מסיע כל הזמן, וגם עושה דברים אחרים עם החבר'ה. כן. אני רוצה קצת לדבר על מה שקרה יום כיפור ברמה הכללית, ונעזוב תראה, אתה מבין שיש לי ראייה מאוד ביקורתית של הצבא היום. זאת אומרת, אני חושב שחיל האוויר זה עוגן ההצלה שלנו, זה מקור הגאולה שלנו. חיל הים מתקדם בכיוון, אבל לא מספיק, והצבא ברובו אנחנו לא, בעצם במובנים רבים הצבא הלך אחורה. למרות שמה שקרה לנו ב-7 באוקטובר, זה דבר נורא ששוב קשור להיעדר המקצועיות, לא ברמה של החיילים, תקשיב, המצביעים, אין מצביעים בצבא, זה הבעיה. הם גנרלים ולא מצביעים. תראה, ביום כיפור, הסיפור של יום כיפור, לפני שפרשתי כמפקד אוגדה, דורון רובין, שהיה ראש מד, בעצם ניסה, אני הסברתי לו, אתה זוכר, חזרתי מה-RCDS, הסברתי לו מה זה התורה האופרטיבית. דיברנו על זה קצת. והוא ניסה להכניס את זה לצבא. אז הוא עשה בעצם מפגש של יומיים של פורום מטכ"ל. אתה יודע מה זה פורום? רק האלופים, שבו בעצם מי שהציג ניתוח שתכליתו הייתה להציג מצד אחד את הבורות האופרטיבית ואסטרטגית של צה"ל, ומצד שני כיוונים אפשריים להתפתחות מבחינת פיתוח המצביעות, זה היה אני, הוא בחר בי. ובעצם לקחתי את הסיפור של המגננה ברמת הגולן במלחמת יום כיפור. את ההתרסקות, את הכישלון,
של המגננה. ושוב, הלכתי לארכיון, מסמכים, דוח אגרנט, ישבתי על דבר, והצגתי את הדבר הזה במשך יום וחצי. ומדי פעם היו קטיעות של אילן בירן ויאיה, לא חשוב. בסוף היום השני, כשבעצם סיכמתי את האירוע, קם דן שומרון, שהיה רמטכ"ל. אגב, איש מעולה, תדע לך, איש קצת כבד לשון, קצת לא רהוט, אבל חכם, אמיץ, לא חשוב. קם ואמר, וואלה, לא ידעתי שהיינו חרות כאלה. הטרגדיה של צה"ל, שוב, אני נותן לך את פרשנותי, הטרגדיה של צה"ל ראשיתה בבן גוריון. תראה, כשמלחמת השחרור מסתיימת, בעצם יש לצה"ל, שהוא במין מצב של התהוות תוך כדי לחימה, יש לצה"ל את המצביא הטוב ביותר. צה"ל ייצר, בלי בתי ספר, בלי קורסים, בלי זבי, הוא ייצר את המצביא האולטימטיבי, יגאל אלון. והוא ייצר בעצם, באמצעות יגאל אלון, צבא מהפכני. מה זאת אומרת מהפכני? אנשים לא אוהבים את המילה מהפכני. הפלמ"ח היה ב10 דרגות יותר מקצועי מהצבא הסדיר שקם אחר כך. משום שאנשים היו איכותיים, והם למדו את מקצוע המלחמה, לא רק ברמה הפרקטית, באופן הכי פרטני, תובעני, מדוקדק, יצירתי. הם גם היו אזרחים, הם חשבו אזרחית, לא רק צבאית, והם בנו ארגון שמתאים לאקולוגיה הזאת, מתאים למדינת ישראל בתנאים של מדינת ישראל אז. יגאל אלון, מי עושה את המבצע האחרון במלחמת הקוממיות? מה המבצע האחרון במלחמת השחרור? מבצע עובדה. יגאל אלון, אחרי מבצע חורב, יגאל אלון חסר שקט, כי הוא מבין שבן גוריון הולך לעשות הסכם, הולך לשיחות שביתת נשק עם המצרים, אחר כך עם הירדנים, אחר כך עם השאר. והוא בעצם, כל המהלך שלו בחורב נועד להבטיח שבדיונים עם המצרים, קו הגבול יהיה בשפך נחל עזה. בן גוריון נכנע ומסרב. יתרה מזאת, בן גוריון תמיד חושד בו שהוא חותר תחתיו, למרות שהוא האיש הכי נאמן, והוא הקצין הכי יצירתי, ובן גוריון יודע את זה. הוא פותר הבעיות האולטימטיבי של מלחמת השחרור. בן גוריון לא שולח אותו לשיחות, אלא שולח את רבין, את הסגן שלו. רבין משם אומר לו, שמע, אם המצרים סגרו, עכשיו הולכים לסגור עם הירדנים. ויגאל מבין, אני מזכיר לך, שכששיחות שביתת הנשק במרץ, אפריל 49 מתנהלות ברודוס, אנחנו בקו של באר שבע. הנגב לא בידינו. אנשים לא יודעים את זה. הנגב לא בידינו. יגאל, שאגב, באר שבע, מי תופס אותה? יגאל בסוף מבצע יואב. הוא עושה עוד מהלך, למרות שבן גוריון לא רוצה. יגאל מאלץ את המטכ"ל לאשר לו לעשות מבצע לתפיסת אילת. בוא נגדיר משהו. אם זה היה תלוי במטכ"ל, הנגב אולי לא היה בידינו. איזו שאלה? רק יגאל לא היה חייב. לא במטכ"ל. תראה, אל תנתק. אם זה בראש הממשלה ובמטכ"ל, הנגב לא היה בידינו. אבל בן גוריון רק בדיעבד אמר תלכו לנגב, נכון? בדיעבד הוא נהיה, אתה יודע, יגאל מכניס לו ב4 ימים עושים מבצע שלא נהרג בו. חייל ישראלי אחד, כן, בין 6 ל10 במרס 49. המבצע של תפיסת אילת, 3 חטיבות,
חטיבה 12 מונחתת ומסתננת. מונחתת בשדה אברהם ומסתננת לכיוון אילת. הולכת על הכביש, דרך מעלה הקרבים לכיוון אילת ומתחככת בירדנים, וחטיבה 3 אלכסנדרוני תופסת את עין גדי. עושה מבצע ימי, הכל באותו 4 ימים. לא נהרג ישראלי, לא נהרג ירדני, הבריטים לא מתערבים, הנגב בידינו. אתה מכיר את המברק שהוא שולח, ששני המח"טים, מח"ט 1 ומח"ט 12, סרגי, שולחים לבן גוריון. קבל את חטיבות 1 ו-12 מעניקות למדינת ישראל את אילת. יגאל מבין שהולכים לסגור עניין עם הירדנים. והוא אומר לבן גוריון, אחרי עובדה, תן לי לעשות עוד מבצע, נגמור בירדן. הירדנים יהיו ממזרח לירדן, קו הגבול יהיה הירדן, בן גוריון מסרב. הוא כתב צה"ל היום, עזוב את חיל האוויר, צה"ל היום לא יכול לעשות מבצע, את המבצע הזה שיגאל עושה לתפיסת הנגב. היום צה"ל לא יודע לעשות מבצע כזה. אני רציני. עם כל הפלברות וכל הוונטות וכל הטכנולוגיה וכל הבלבולי ביצים. כי אין את הראש הנועז הזה ואת היכולת באמת להמציא אסטרטגיה. עכשיו בן גוריון מפרק את זה. והוא בונה צבא בינוני על יוצאי הצבא הבריטי, ומי שתראה קצת מחלץ אותנו מהדבר הזה, משה דיין, שהיה נחות ליגאל אלון במצביעות, אבל בפוליטיקה הוא יעני הבין. ומלכתחילה תראה, צה"ל מוקם על בסיס לא טוב מההתחלה. וזה רודף אותנו עד היום. עכשיו, הדבר הזה. מי מציל אותנו במלחמת יום כיפורים? מי מציל אותנו? אנחנו בעצם ביום ראשון, 7 באוקטובר, יש מפגש בפיקוד צפון של דיין, קו על גליל העליון, דדו, לסגת לירדן מרמת הגולן. הוא הציע לעצב קו על הרי צפת. כן, אבל הגבול יהיה הירדן, לסגת לירדן, להשיג את הכוחות מרמת הגולן. למה הנסיגה לא יוצאת אל הפועל? חופי, דיין ודדו בפיקוד צפון. למה זה לא יוצא לפועל? כי שני מח"טים מסרבים פקודה. מי? מח"ט 7, בן גל, יאנוש, הוא אומר, מה פתאום שנסוג? קשה, מלחמה, ומח"ט 1, אמיר דרורי, מסרבים פקודה. אגב, הדרום לא בידינו, דרום רמת הגולן, אני מזכיר לך, אחרי הלילה, בעצם כל הדרום, מח"ט 188, הרוג כבר. זה צה"ל, אתה מבין? תראה, צה"ל רווי באנשים טובים. הנוער הוא בסדר, הנוער שלנו הוא טוב, אנשים הם טובים, גם הלוחמים הטקטיים הם טובים. הבעיה שאנחנו לא מגדלים מצביעים. לא מגדלים מצביעים. אנחנו לא מבינים שבעצם הדבר הזה שנקרא מצביעות, תפקידו לא לבצע הוראות. תפקידו, הייעוד הראשון של מצביע הוא לעזור לראש הממשלה או לשר הביטחון להבין באופן ביקורתי, להשיג הבנה אסטרטגית על המציאות. זה לא קורה. עכשיו, כל הסיפור של הסיפור של 73 חוזר באופן הרבה יותר נורא באוקטובר 23. זה אותו סיפור, זה סיפור של קלות דעת, זכיחות דעת של הגנרלים. אנחנו נכסח אותם, אנחנו נערוז, זכיחות דעת, ניתוק וחוסר יכולת לחשוב מערכתית על המציאות. ואת התוצאות אנחנו רואים. שוב אני אומר את זה כל פעם מחדש, אני נפגש עם, אני כבר עשיתי המון רעיונות, ולעיתים די רחוקות אני חייב להגיד, אני נפגש עם מראיינים שהם מה שנקרא... מתראיינים. מרואיינים, כן. אתה כמעיין המתגבר, אתה, מה זה יודע את החומר? כן. אתה ראו. מה שבולט זה באמת הידע שלך,
הרהיטות, השליטה בחומר, האופקים הבלתי נגמרים. אדם יש לו, אני אקח אותך לראות את החדר עבודה שלי, היו לנו בבית הזה 14,000 ספרים, חלק גדול מהם העברתי למשרד שלי, שעזבתי אותו והשארתי אותם שם במשרד, בצבא, במב"ל. תראה, אני קראתי אלפי ספרים בחיי, וכתבתי 3, כולם באנגלית אגב, כולם באנגלית. אני לקחתי, תראה, כל אחד מאיתנו יש לו המון רמות של זהות, בלי להיות מודע לזה. יש לך את הזהות של בית הוריך, יש לך את הזהות של בית הספר, של התנועה, של החבורה, ושל המקצוע כל פעם. הזהות שלי היא של חייל. אני מאמין במקצוע. וליבי כבד על זה שאני רואה מה קורה לנו. תראה, יש לנו אנשים שהם אנשים טובים, אבל הארגון חרא. תראה, מסקץ של ראש הממשלה, זה קצין מבריק. מי זה? רומן גופמן. רומן. הוא מנעריי. אתה לא מבין איזה מוח יצירתי. אבל כשאתה מתחבק עם השטן, אתה מתמלא מחלות. וצריך להבין את הדבר הזה. אותו דבר ירון פינקלמן, שהיה מפקד פיקוד דרום. אתה לא מבין איזה בחור איכותי זה. גם היה תלמיד שלי, אבל בסוף מה שאכפת להם זה, הם כולם דואגים, אתה מבין, חבר'ה, אתם לא מבינים את המקצוע. אתם דואגים לתחת שלכם. המקצוע אומר שמה שאני חושב היום זה לא מה שאחשוב מחר ולא מה שאחשוב מחרתיים. המצביא הוא נווד, הוא כל הזמן נמצא בתנועה של השכל. ואת זה למדתי יוונית, היוונים תפסו את הדבר הזה. יש מושג ביוונית שנקרא דיאנויה, זאת אומרת חשיבה בתנועה מתמדת. מדוע? העולם טאפנטרי, אומרים ביוונית, הכל זז כל הזמן. לכן, וככה אנחנו נכשלים, אתה מבין? יש לנו צבא טוב, אבל לא מתאים למלחמה ב-73. יש לנו צבא טוב, אבל הוא לא מתאים למלחמה, שמכין לנו מי? חתיכת פושטק, קרימינל. מי דפק אותנו, אתה מבין? יחיא סינואר? אתה יודע, זה מעליב, זה מעליב. הוא דפק אותנו, אתה מבין? והמזל שלנו בצפון היה שהייתה התעשתות, תדע לך. כל הסיפור של המפנה בצפון, זה סיפור של למידה, שמי שהוביל אותו זה גופמן. רוצה להודות לך על רעיון לא שגרתי, באמת לא שגרתי, זה לא בסוג רעיון שאני עושה, ואני אומר לך כבר עכשיו תודה רבה.